לראשונה בירושלים, לחיות בין הפארק לאגם, בקונספט מגורים חדשני שיש בו הכל. גרדה. בליבה של העיר היפה בעולם, במורדות עיר גנים החדשה, נבנה קונספט מגורים אורבני חדש. 5 מגדלי מגורים בעיצוב אדריכלי מוקפד, הנושקים לפארק הגדול בירושלים. 230 דונמים של ריאה ירוקה ופסטורלית. הפרויקט יוצר אנסמבל אדריכלי ייחודי. המיקום האסטרטגי של הפרויקט בצומת המרכזי של כביש קוליץ, תוואי הרכבת הקלה וכביש גאוני חדש, פותח עולם שלם של אפשרויות. הכניסה מכביש קוליץ מקצרת את זמני היציאה והכניסה ברכב, ומאפשרת נגישות מרבית לצירי התחבורה המרכזיים בירושלים, בגין וכביש 16. במתחם תוכננו מרחבים ציבוריים המאפשרים חיי קהילה ושייכות, החל ממעונות יום, גני ילדים, בית ספר יסודי, מתנ"ס קהילתי ובית כנסת. בקומפלקס מרכז מסחרי עשיר, בתי קפה ומסעדות, לבילוי מושלם של אחר הצהריים. הטבע הינו חלק בלתי נפרד מחיי היום-יום. מיקומו הייחודי של הפרויקט, בצמוד לפארק הקל, המשתרע על 220 דונם, מציע למשפחות חוויית מגורים ירושלמית ירוקה וטבעית. עוד בסמיכות לפרויקט, עין לבן, גן החיות התנ"כי, אקווריום ישראל, עין כרם, ומרכזי קניות ובילוי גדולים כגון קניון מלכה. לכל בניין לובי מפואר ויוקרתי, חדר כושר מאובזר ומערכות חכמות ומתקדמות. בנוסף, לכל בניין יציאה לרופטופ ירוק ואורבני. הפרויקט מציע מגוון עשיר של אפשרויות מגורים, החל מדירות מעוצבות בנות 2 עד 6 חדרים, דרך דירות פארק מרווחות, ועד לפנטהאוזים יוקרתיים הצופים אל נוף מרהיב. לדירות מרפסות בגדלים משתנים בין 20 ל-40 מטרים רבועים. גרדה, לחיות בין הפארק לאגם, מבית אביסרור משה ובניו וקשת נדל"ן.